בזמן. ברוכים הבאים לגולשים בזמן. אנחנו ממשיכים עם סדרת המקימים שלנו. בפרק הקודם כיסינו את כורש, המקים של האימפריה הפרסית, והיום אנחנו נדבר על אדם שרוב האנשים בארץ לא שמעו עליו, כי הוא מגיע מתקופה יחסית לא מוכרת של ימי הביניים. צ'ארלס הגדול, הידוע בכינויו שרלמיין, הוא אחד המקימים של צרפת, וידוע בצרפת כאחד מאבות האומה, ובנוסף לזה, הוא נחשב לאחד האנשים שמקימים את כל הסדר של ימי הביניים, והיום אנחנו נדבר בדיוק על מה זה אומר, מה זה ימי הביניים, מה זה אומר סדר של ימי הביניים. אבל הכל מתחיל באימפריה הרומית. אז בואו נחזור קצת אחורה. האימפריה הרומית היא דבר שלא כיסיתי אותו בערוץ, אבל יש עליו אינסוף חומרים תרצו לחפש. אבל בפשטות ובקצרה, מבערך מינוס 300 עד בערך פלוס 400, איזה 700-800 שנה, האימפריה הרומית שלטה בכל העולם הידוע. הם שלטו באימפריה הפרסית, המצרית, ישראל, סוריה, לבנון, יוון, איטליה, ספרד, פורטוגל, צרפת, אנגליה, כל האזור של הבלקנים, מונטנגרו, בולגריה, רומניה, הם פשוט היו עצומים. ויש לציין שגם האימפריה הרומית הייתה יוצאת דופן, כי הם גם שלטו בכל הים התיכון. כל הים התיכון, כל הדבר הזה של כל הים התיכון היה מוקף לחלוטין על ידי האימפריה הרומית, וכתוצאה מכך הם יצרו משהו שנקרא השלום הרומאי, או באנגלית פקס רומנה. השלום הרומאי הוא תופעה שהיסטוריונים מתייחסים אליה כתקופת הזהב של האימפריה הרומית, שבה היה המון מסחר ואומנות וטקסטים, וכל הדברים שהופכים את החיים לקצת יותר מעניינים מלחם ומלחמות. עם השנים שחלפו מהשיא של האימפריה הרומית שחל בערך ב-117 לספירה, הם ספגו יותר ויותר נדידות של שבטים גרמניים, כפי שאנחנו קוראים להם היום, לא רק אנשים שמדברים גרמנית ולא רק מי שהקים את גרמניה. גרמנים זה בגדול מי שהפך להיות הוויקינגים. כל מיני דנים, כל מיני סקסונים, כל מיני נורדים. אז קוראים להם השבטים הגרמנים, הם פגאנים, הם אוהבים לחיות בצורה שאינה מבוססת על חקלאות, אלא על ציידים, הם ציידים, הם רועי צאן והם בוזזים. הם מומחים בלבוא ולעשות מתקפות פתע, לקחת דברים ולברוח. והשבטים האלה החלישו את האימפריה הרומית באמצעות נדידות, ובאופן כללי באמצעות מלחמות, קרבות ובזיזות שלא פסקו. ובנוסף האימפריה הרומית נחלשה מבפנים, ובסופו של דבר היא קרסה. מי שאגב נתן את המכה הניצחת לעיר עצמה רומא, היו שבט בשם הגותים. אז למה אני מספר לכם את כל זה? כי האימפריה הרומית היא השיא, היא ההגדרה של התקופה הקלאסית. וברגע שהם נגמרים, האימפריה הרומית, אז אנחנו מסיימים את התקופה הקלאסית ואנחנו נכנסים לתקופת הימי הביניים המוקדמים. עכשיו, מה נורא חשוב לציין? זה גם ככה קשור לתמונת רקע שבחרתי לעצמי פה. חשוב לציין שלמרות שהעיר רומא, שמייצגת את השליטה באימפריה הרומאית המערבית, האימפריה הרומאית המערבית שבשלב הזה היא כוללת את כל ההחזקות של מערב האימפריה, כמו צרפת, אנגליה, ספרד, איטליה, שווייץ, כל החלקים האלה, הוחלשה ובסופו של דבר הושמדה כשלטון ריכוזי על ידי אותם גותים. אבל מי שנשארה עומדת עוד אלף שנה נוספים, היא האימפריה הרומית המזרחית, שהיסטוריונים קוראים לה ביזנטית, וזה גם מילה אחת במקום אימפריה רומית מזרחית. אז מעכשיו אני הולך לקרוא להם הביזנטים. אז הביזנטים יושבים בקונסטנטינופול. מי שמכיר את קונסטנטינופול יודע שזה השם הקדום של איסטנבול. לימים, למעשה 1000 שנה לאחר האירוע של הזמן הזה, יבואו העות'מאנים, יכבשו את קונסטנטינופול וימירו את שמה לאיסטנבול. אבל עד אז יש 1000 שנה שקונסטנטינופול היא העיר בירה של האימפריה הרומית המזרחית הביזנטית. מה זה אומר? זה אומר שהם קוראים לעצמם אזרחים רומאים, הם משתמשים בקוד חוקי רומאי. אומנם הם מדברים יוונית, כי הם נמצאים בחצי היווני של האימפריה, שהרומאים נורא כיבדו את היוונים ואת אלכסנדר הגדול ואת אתונה ואת ספרטה, אז כשהם כבשו את האזורים האלה, הם לא עשו להם את התהליך של המרה, הם נתנו להם להמשיך לדבר יוונית, והחצי הזה של האימפריה מדבר יוונית, אבל הוא נוצרי, כמו יתר האימפריה, והוא הוא העולם המסודר, הוא העולם המתורבת, יש אזרחים, יש חוק, יש את כל הדברים שאנחנו יכולים לצפות, רפואה, קבורה, טקסים וכל היוצא בכך, שחיתות.
ממשל. אז מה זה בעצם אומר? יש לנו פה אימפריה שנפלה במערב, במזרח ממשיכה אימפריה, היא הרבה יותר קטנה, אוקיי? היא מחזיקה בחלקים, רגע, אנחנו נגיע לתמונה הזאת, היא מחזיקה בטורקיה, לבנון, סוריה, ישראל, מצרים, זאת אומרת כל האזור הזה של החצי המזרחי של הים התיכון וחלקים מהאימפריה הפרסית נמצאים בידיים של האימפריה הביזנטית. האימפריה הביזנטית שורדת את קריסתה של האימפריה המערבית, אבל היא ממש נחלשת כתוצאה מכך. העולם שנשלט כולו על ידי החוק הרומאי, הסדר הרומאי, הצבא הרומאי, סופג מכה משמעותית, ועם זה גם הכוח שלהם מתחיל בנסיגת האלף שנים שלהם. האימפריה הביזנטית, האימפריה הרומאית המזרחית, שיושבת בקונסטנטינופול, היא מאוד נוצרית. עכשיו, אתם מכירים היום, אני מאמין, מתאר לעצמי, את החלוקה בין קתולים לבין נוצרים אורתודוקסים, שבעצם נוצרים אורתודוקסים זה החבר'ה שנמצאים במקומות כמו רוסיה, יוון ומזרח אירופה, ויש להם את הכמרים האלה שלבושים כולם בשחור עם הזקן הנורא גדול, וזה מאוד שונה מהסגנון של הכמרים ובכלל אנשי הכמורה שנמצאים בוותיקן. והאורתודוקסיה, הכנסייה האורתודוקסית שנמצאת בקונסטנטינופול באותם ימים, היא לוקחת את כל הנושא הזה מאוד ברצינות. ולדוגמה, הם מכנסים מדי כמה זמן משהו שנקרא מועצת ניציה, ניציה זה עיר ליד קונסטנטינופול, ממש כאילו קרוב, בפרברים, והם מדברים שם עם כל המנהיגים של העולם הנוצרי. העולם הנוצרי הוא מאוד צעיר בשלב הזה. העולם הנוצרי שהוקם על ידי ישו בערך, אני אומר דברים באופן כללי בערוץ הזה, בצורה בערכית. אם מישהו מחפש להתנצח איתי בתגובות שזה קרה בשנת 17 ולא בשנת 1000, סליחה, ולא בשנת 0, שיהיה לכם בהצלחה. אני עושה את הערוץ הזה בשביל אנשים שאוהבים לשמוע את הסיפורים ובשביל לסבר את האוזן. זה לא שיעור היסטוריה. אז ישו מקים את הנצרות בערך באפס, בגללו אנחנו משתמשים באפס, after death, AD. אנו דומיני. ומה שקורה זה שאנחנו רואים שהנצרות היא בערך בת 300, 400, 500, זה יחסית דת צעירה, רדפו אותה והיא הייתה בלתי חוקית באימפריה הרומאית 300 שנה, זה היה ביג נו נו, ואז הקיסר הרומאי בעצם מתנצר, ואנחנו רואים את התהליך שבו האימפריה הרומית הופכת להיות הגוף שמקדם את הנצרות, ובגללו בעצם יש שם את הנצרות ככוח כל כך חזק בעולם. איך כל זה בא לידי ביטוי? אחרי שהם מכנסים את ה-Council of Nicaea, שבו הם מתפלפלים על עובדות מאוד חשובות בשביל הנוצרים, כגון, האם ישו הוא חלק מרוח הקודש? כלומר, האם אלוהים וישו הם אותו דבר, או שישו הוא הבן של אלוהים ובכך הוא נפרד ממנו? ומהם המשמעויות הדתיות והתיאולוגיות של זה? זה נורא חשוב להם, והם מתפלפלים על זה והם דורשים על זה, וזה מגדיר את הרוח של העיר הזאת, שכאן יש איור מאוד נאמן למקור של החלקים של העיר העתיקה של קונסטנטינופול. אני מספר לכם את כל זה, משום שהביזנטים, האימפריה הרומאית המזרחית, ובירתה קונסטנטינופול, יהוו וישחקו תפקיד מאוד משמעותי בפרק שלנו היום, שבכלל עוסק, כפי שהבטחתי, באדם אחר לגמרי. אז בואו נדבר על תחילת ימי הביניים. השנה במפה שאני מציג כאן, ושוב, מי שמאזין בפודקאסט, אל תדאגו, אני אומר את כל השמות של החלקים. השנה היא 600 לספירה. וב-600 לספירה אנחנו נמצאים well into ימי הביניים. אנחנו כבר לא באימפריה הרומאית, מי שמסתכל במפה, יש כאן את הצבע הוורוד הזה, שמייצג את האימפריה הביזנטית, Eastern Roman Empire, אז הנה קונסטנטינופול, והנה החזקות שלהם כאן במזרח, אבל כמו שאתם רואים, מערב אירופה כבר בכלל לא שלהם. כאן יש את ממלכת האברים, שזה בגדול מי שהפך להיות הבולגרים אחרי כמה מאות שנים. כאן יש לנו את הגותים שכבשו בהתחלה ובזזו את רומא, אבל המשיכו מערבה, והקימו בסופו של דבר את הוויזיגותים, שזה בעצם אומר גותים של המערב, והתיישבו בספרד, הם ישבו שם הרבה מאוד זמן. ואולי השבט הברברי, השבט הלא מתורבת, השבט הלא רומאי, החשוב, החזק והמשמעותי ביותר של התקופה, הפרנקים, שבאופן לא מפתיע יושבים על מה שהיום היא אדמת צרפת, קוראים להם פרנקים, נראה לי שהבנתם לאן זה הולך. והחבר'ה האלה הם הכי מוצלחים, הם הכי גדולים, הם הכי מאורגנים, והם יושבים על טריטוריה שהייתה לשעבר רומאית. הרומאים, ובמיוחד יוליוס קיסר, השקיעו הרבה מאוד זמן ומאמץ ודם ויזע כדי לכבוש את אותה אדמה, והם השאירו שם המון חילות, ויצרו שם תרבות צבאית מאוד מאוד חזקה באזור הזה, שהמשיכה אחרי קריסתה של האימפריה הרומית.
הפרנקים מיילדים בסופו של דבר את גיבור הפרק הזה. אבל רק רציתי להראות כאן במפה, שוב למי שמביט, כמה שהאזור הזה של מערב אירופה או מערב ומרכז אירופה, בעצם יש פה קבוצות שונות של נודדים שהם לא עמים שאנחנו מכירים מהם, הם לא אנשים מפורסמים. לומברדים שיושבים באיטליה, גותים שיושבים בספרד, אברים שיושבים בבלקנים, זה הכל עמים שנדדו אסיה, הם הלכו ברגל, הם הגיעו לאירופה, הם הגיעו לאירופה וראו כי טוב, ראו שיש יישוב, יש את מי לבזוז, יש מה לקחת, ונפתח להם התיאבון, ובסופו של דבר הם החלו להתיישב ובעצמם להפוך לאותם חקלאים, ובעצמם להפוך לאותו יישוב, ובתהליך מאוד מעניין התחילו להתנצר. אז בואו קצת נדבר על זה. הנה לנו קלוטילדה, קלוטילדה היא מלכה או נסיכה מהפרנקים, זוכרים את הפרנקים? הפרנקים בדיוק לפני שנייה דיברנו עליהם, היא נמצאת מהנסיכות שנקראת בורגונדיה, והיא נסיכת בורגונדיה, והיא מאוד עשירה, והיא מאוד נוצרית. מאוד מאוד נוצרית, מאז שהיא הייתה צעירה, ההורים שלה גידלו אותה על ערכים של נוצריות, ומה זה בעצם אומר במאה השישית-חמישית להיות נוצריה? זה אומר שאת לא מאמינה בכוח ללא ביקורת, זה אומר שאת לא מאמינה שהחזק מנצח והחזק שורד וכוח הוא כאילו, קוראים לזה באנגלית might is right, זה ביטוי מושלם, אני לא יודע אם יש לזה מקבילה בעברית, זה כאילו כמו הכוח הוא הצדק, בעל המאה הוא בעל הדעה אם תרצו, וקלוטילדה לא מאמינה בזה, היא מאמינה שיש חלשים וצריך להגן עליהם, היא מאמינה שיש עולם הבא וכדי להתקבל שם למועדון VIP צריך להתנהג יפה וצריך לעשות מעשים טובים וצריך לשמור על לב קליל. היא מאמינה שצריך להגן על חלשים בחברה כמו אלמנות, ילדים, זקנים, והיא משתמשת בכסף שלה, היא משתמשת בעמדה שלה כנסיכה של בורגונדיה כחלק מהעם הפרנקי בשביל לבנות מנזרים, לבנות כנסיות, לבנות בתי יתומים, ובאופן כללי יחסית לאישה בתקופה ההיא ומהמקום שבו היא נמצאת, העובדה שאנחנו בכלל יודעים את כל הדברים עליה מראה שהיא הייתה אישיות מאוד יוצאת דופן. והיא בסופו של דבר מחותנת למלך הבא של הפרנקים. כלומר, הנסיך, הכתר של הפרנקים, עושים לו שילך עם קלוטילדה, לבחור קוראים קלוביס. קלוביס הוא המלך של הפרנקים. עכשיו, מה שהפרנקים עושים בתקופה הזאת, זה להתנהג בדיוק ההפך ממה שקלוטילדה מאמינה בו. קלוטילדה מאמינה שצריך להתנהג יפה, שצריך לעזור לחלשים, שצריך להיות באמות של מוסר, היא מאמינה בחינוך, היא מאמינה בקריאה, היא מאמינה בספרים. בעלה לא יודע לקרוא ולכתוב, והוא לא מאמין בכל השטויות האלה. הוא מאמין שצריך לכבוש, ושהכוח הוא הצדק, ושבעל המאה הוא בעל הדעה. והוא יוצא למלחמות עם השכנים שלו, כדי לספח אדמות, כדי להגדיל את כמות העבדים שיש בידיים שלו, כדי להגדיל את כוח המיקוח שלו למול מלכים חזקים בסביבה שלו, הוא עושה את מה שמלך סביר עושה. בטח בעולם שהוא יחסית נמצא בתקופה כאוטית. אנחנו לא בתקופה שכולם מיושבים וכולם מסודרים, זה תקופה של נדידות, זה תקופה של שבטים, זה תקופה של הרבה מאוד מלחמות קטנות. וקלוביס נמצא באחד מאותם קרבות. עם אויב מיתולוגי, אנחנו נשמע על האויב הזה עוד הרבה פעמים, הסקסונים. אגב, טריוויה שלא קשורה לפרק הזה, הסקסונים הם חצי מאנגלו-סקסונים. אולי שמעתם פעם את הביטוי הזה, אנגלו-סקסונס. אנגלו-סקסונים זה מי שבסופו של דבר הפכו להיות הבריטים, שלהם אנחנו מכירים, והם בנויים מאנגלונים שגרו באנגליה וסקסונים שגרו בגרמניה, אבל נדדו לאנגליה כי היה שם הרבה יותר מרחב לתמרון בשבילם. זהו. הסקסונים שיושבים בגרמניה כל הזמן נמצאים במלחמות עם הפרנקים, קלוביס הופך למלך הפרנקים, וקלוביס נמצא בקרב, והוא חושב שהוא הולך להפסיד. למעשה הוא חושב שהוא הולך למות. עכשיו אתם בטח מכירים את זה, נכון? יש לכם קטע כזה שקרה לכם לפחות פעם בחיים, אני יודע שלי זה קרה, שאתה מגיע למצב ממש ממש בקנטים, ממש מצב גרוע, אתה אומר לעצמך, אני אעשה הכל, אלוהים. אני אעשה הכל, אני אשמור שבת, אני אהיה ילד טוב, תן לי לצאת מזה. וזה המצב שקלוביס הגיע אליו. ומה שאני אוהב לגבי הציטוט שאני הולך להקריא עכשיו, זה שזה ציטוט שמשקף את האינטרסים או את המניע או את ה-state of mind של הבן אדם. אלוהי קלוטילדה, אומר קלוביס הראשון, לא אלוהים, אלוהי קלוטילדה, האלוהים של אשתי. אם תעניק לי את הניצחון, אני אהפוך לנוצרי. והוא אומר את זה באמצע הקרב. הנה ציור תקופת הרנסנס לפני כמה מאות שנים. יש המון ציורים שהצרפתים עשו בתקופת הרנסנס על אבות אבותיהם, על האנשים שכביכול
כאילו הקימו את האימפריה הצרפתית, ובגלל זה צריך לתת להם את הכבוד, אבות העם. אז קלוביס הוא לחלוטין אחד מאותם fathers of the French nation, וכאן מציירים אותו בגבורה, ואיך הוא מקבל עליו את הנצרות במעין אור אלוהי באמצע קרב. אני מתאר לעצמי שזה היה קצת יותר מלא בבוץ במציאות, אבל הוא מנצח בקרב. וברגע שהוא מנצח בקרב, והוא אומר, וואו, אלוהי קלוטילדה הוא אמיתי. הוא היה לצידי והוא הפך את הקרב. קלוביס מתנצר, הוא עושה baptize, שזה בעצם אומר שהוא עושה טבילה, כן? טבילה קדושה. והוא לוקח את כל האצילים ואת כל מצביעי המלחמה ואת כל המנהיגים שלו וראשי השבטים ומנצר גם אותם. ובכך הממלכה הפרנקית החשובה, הגדולה והעשירה ביותר מבין ממלכות הברברים מחוץ לאימפריה הרומית הופכת לנוצרית, ומתחילה להתעסק עם אותן שאלות שלנו נראות קצת מובנות מאליהן, כמו שאלות של מוסר, צודק, טוב ורע, ראוי. לא היה את הדיבור הזה בתקופה הזאת, זה היה פשוט מה שאתה יכול כך, מה שמרביצים לך ברח. פתאום מגיעים האנשים האלה, ויש להם את כל אותם ערכים. שאם אתם כמובן מסתכלים על זה מנקודת מבט יהודית, כמובן שהמקור של רוב התוכן הזה הוא ביהדות. אז קלוביס הראשון מדבר לאלוהים של אשתו, מקבל באמצעות זה ניצחון ומתנצר. הנה תמונה מקורית מהאופן הסגנון אומנות שהיה בתקופת ימי הביניים. אתם יכולים לראות כאן את הסגנון היחסית מאוד דו-ממדי הזה, ורואים כאן את קלוביס שהוא נמצא כאן רק חצי מגופו, והחצי השני נמצא בהטבלה מתחת לזה, וזה אירוע ענק, זה אירוע ענק בהיסטוריה של אירופה, ואנחנו עוד נמשיך לראות את ההתגלגלויות שלו. עכשיו יש לי סיפור המשך. קלוביס מתנצר ב-600 פלוס, סבבה? אז יש לנו כאן 600 פלוס, קלוביס הולך ואשתו קלוטילדה, הם הולכים ומזדקנים ובסופו של דבר הם מתים. הנכד שלהם, צ'ארלס מרטל, כן, משחקי הכס ביססו את The House of מרטל עליו, כנראה. צ'ארלס מרטל, מנהיג הפרנקים, ממלכת הפרנקים רק הלכה והתחזקה. היא ממשיכה להיות בירתה בפריז, היא ממשיכה להיות העתיד של צרפת, היא ממשיכה להיות ממלכה עשירה, עם הרבה מאוד צבא, עם הרבה מאוד כל מה שאתה צריך כדי להיות מוצלח בימי הביניים, ופתאום יש אויב חדש שמגיע משום מקום, המוסלמים, שרק 150 שנה ago, מוחמד המציא להיות מוסלמי, אולי אפילו 100 שנה אני חושב, מגיעים, את כל צפון אפריקה הם כובשים ומגיעים דרכם לספרד, והם כובשים את כל ספרד, מעיפים משם את הוויזיגותים למי שהקשיב קודם. וספרד פתאום בבעלות מוסלמית. עכשיו, מעבר לכך שהאסלאם זה לא נצרות, יש לאסלאם את אותו עוצמה, אני הייתי אומר שיש לאסלאם את אותו קטע כזה, שכמו שהאסלאם הוא מדבר בצורה גרנדיוזית, והוא קובע דברים לגבי כל האנושות, והוא קובע את איך שאתה צריך לחיות, כך גם הנצרות. ובזה שתיהן מאוד שונות מאורח החיים הפגני, שהיה הרבה יותר laid back. האורח החיים הפגני הוא מבוזר לכל אתם יודעים, לכל כזה שמן או צ'יף, באותם עולמות ברברים וגרמניים, זה הרבה יותר מבוזר, אין להם איזה ספר אחד שמאחד את איך שאתה צריך להיות, ואין להם איזה נביא אחד מרכזי. גם בנצרות וגם באסלאם יש לך את האלמנטים האלה, מה שמקשר את כל הסיפור הרבה יותר לאגו, האגו הקהילתי, האגו האתני. אנחנו נגדם הרבה יותר מאורגן סביב מלחמות דת, ברגע שאתה מגיע לדת ריכוזית. ובגלל זה, יש לנו פה את אחד הקרבות המיתולוגיים ביותר בהיסטוריה, אתם פשוט במקרה לא יודעים עליו, והוא נקרא קרב טור, או אם אתם ממש בקטע, יכול גם להיקרא לפעמים קרב פואטיה. עכשיו, מה המשמעות של הקרב הזה? צבא מוסלמי של הקליפט האומאי, the Umayyad Caliphate, כובש את כל ספרד, חוצה את הרי הפירינאים בין צרפת לספרד, וכובש ובוזז את מחוז אקוויטיין, דרום צרפת. כשהוא מסיים, הוא מתחיל לעבור צפונה, ובעצם הוא נמצא על הכביש לפריז. ולך תדע, מה יהיו היום, מה הייתה היום הדת המרכזית באירופה, לו האומייד קליפט היו מנצחים בקרב הזה, אבל הם לא ניצחו אותו. צ'ארלס מרטל, מלך הפרנקים, פגש אותם שם עם הצבא שלו, והנה איור מהתקופה ההיא שצויר על ידי, אני מתאר לעצמי אנשים שחשבו שצ'ארלס זה היה מגניב, והנה איור, כפי שאמרתי קודם, מתקופת הרנסנס, שבה האדירו דמויות מוקדמות, ושימו לב לציור מתקופת הרנסנס, יש פה צלב, כדי שזה יהיה מאוד ברור על מה אנחנו נלחמים.
ובעצם הם ניצחו אותם. הפרנקים ניצחו את הצבא המוסלמי מהאומייד קליפט, שלחו אותם חזרה לספרד, ובזה נקבע הגבול שנשאר ככה עוד 700 שנה, משנת 700 לספירה עד 1400, מוסלמים, ערבים, שלטו בספרד. אגב, ליהודים היה שם מצוין. אבל זה קרב מאוד מאוד חשוב שתמיד מדברים עליו וכולי. הדוד, צ'ארלס מרטל, שמנצח פה, הוא דוד, אבא של שרלמיין. שוב, לא בשביל זה באתם לערוץ, אנחנו לא בשיעור היסטוריה. טוב, צ'ארלס נולד לבית משפחת המלוכה של הפרנקים. הוא מקבל חצי מהממלכה הפרנקית, היא מובטחת לו חצי מהממלכה. למה? כי אצל הפרנקים לא נותנים בירושה הכל לבן הבכור, מחלקים את הירושה באופן שווה בין הבנים הזכאים, הבנים החוקיים. צ'ארלס מקבל חצי מהממלכה ואח שלו מקבל חצי שני, וכנראה שבזה היה נגמר הסיפור של הבן אדם הזה ובחיים לא היינו שומעים עליו ובטח שלא הייתי בוחר לעשות עליו פרק, אבל אח שלו מת אחרי 3 שנים ממחלה. תוחלת החיים הייתה משמעותית יותר קצרה בזמנו, ואם הייתה לך מחלה כזאת או אחרת, הרוב הסיכויים היה שלא תצא ממנה. אח שלו מת, והוא מקבל אוטומטית את כל הממלכה הפרנקית. תחשבו שזה כולל את צרפת, בלגיה, הולנד, וחלקים משמעותיים מגרמניה. זו ממלכה ענקית. צ'ארלס חונך על ידי שושלת, סליחה, a line of, שושלת של אנשים סופר נוצרים. קלוטילדה, קלוביס, צ'ארלס מרטל. תחשבו שהלור, האגדות שעליהם גידלו את הבן אדם הזה, זה על זה שהסבא הסבא רבא שלו, הם מגני הנצרות בכדור הארץ. מבחינתם אין דבר כזה קוסמוס או עולם. יש מבחינתם את העולם שהם מכירים, ובעולם שהם מכירים, זה התפקיד שלהם. הם מגן הנצרות. עכשיו בוא ניתן כאן ציטוט שלו, שאני חושב שזה ציטוט מגניב ממש. צ'ארלס היה בן אדם שעשה את כמעט כל מה שהוא עשה באמצעות מלחמות וצבא. הוא ממש לא בן אדם שישב וקרא וכתב. הוא יצא לשדה הקרב להגן על הנצרות. והנה מה שיש לו להגיד על זה. פעולה נכונה עדיפה על ידע. אך כדי לפעול נכון, עלינו קודם לדעת מה נכון. אז מה הוא בעצם אומר? הכל טוב ויפה, אבל אתה לא יכול לפעול כמו ברברי ללא מטרה. עליך לפעול, זה עדיף על לדעת באיזה מגדל שבו אין לך שום השפעה על העולם, אבל עליך לפעול נכון, להתבסס על ידע שרכשת. וזה גישה שמשקפת ככה את היציאה לדרך של החיים שלנו עם צ'ארלס הגדול. יש לנו כאן מפה נוספת, מפה מ-771 לספירה. זו מפה מדויקת ממש לתחילת שלטונו של צ'ארלס הגדול. אתם יכולים לראות כאן בצד שמאל, כתוב Realm of the Franks. אתם יכולים לראות שזו מפה הרבה יותר גדולה מצרפת, למי שמכיר. זו מפה ענקית. ומי שרק מאזין, זה מה שאמרתי קודם, צרפת, הולנד, בלגיה, חלקים משמעותיים מגרמניה. ויאללה, בוא נצא לדרך. הרפתקאות צ'ארלס הגדול, ואיך הוא הפך להיות דמות מיתולוגית. עכשיו, שכחתי לעשות את זה, מביך, בוא נחזור אחורה. יש לנו דמות סופר חשובה, סופר מעניינת, סופר ספייסי, אירנה מאתונה. אירנה מאתונה, שזה עשוי להישמע היום אולי כמו שם רוסי. הסיבה שהשמות הרוסים נשמעים יוונים, זה כי היוונים לימדו את הרוסים את הכתב. זה הסיבה שיוונית ורוסית כותבים באותו כתב, הוא נקרא כתב קירילי, על שם קיריל, שהוא כומר אורתודוקסי, שלימד את הרוסים, אז אוקראינים בקייב, על הנצרות האורתודוקסית, וגם לימד אותם איך לכתוב. אז קיריל, כל הכבוד לך. anyway, אירנה, או איירין, אם תרצו, אירנה מאתונה היא אישה יווניה שנולדה לשושלת המושלים באימפריה הרומאית, המזרחית, או במילה אחת הביזנטית. אירנה היא אשתו של הקיסר. היא אישה, אין דבר כזה קיסרית, יש אשתו של הקיסר. אבל הקיסר מת בגיל יחסית מוקדם. והבן שלה, שהוא יורש העצר, הזכאי לרשת את כס המלכות, הוא בן איזה 10, אז היא לוקחת את התפקיד של עד שהוא יגיע לגיל בגיר, היא תהיה הקיסרית. עכשיו, מה המשמעות של זה? המשמעות של זה היא שהיא אישה והיא קיסר, ואף אחד לא אוהב את זה באירופה. אנשים מתחילים לרכוש ולשוחח עליה. הנה מטבע שיש לנו אגב, מטבע ברמת הפריט הארכיאולוגי, שמראה לנו ככה את זה שהייתה קיסרית, כי זה מי ששמים על מטבעות. ואירנה מאוד מאוד דתייה גם, מאוד בקטע של נצרות,
והיא מחליטה לכונן מועצת דת בניציה. זוכרים שהתחלתי את הפרק, דיברתי על זה שבקונסטנטינופול הם סופר נוצרים, ויש להם את הקטע הזה, אז היא ממשיכה את הקו הזה של להיות סופר נוצרית, ולקדם את השיח ואת ההתפלפלות ואת הפילוסופיה הנוצרית, רק שבשלב הזה הם כבר לא לבד בעולם. האימפריה המערבית הרומאית קרסה, אבל זה היה לפני 250 שנה. קמה מאז ממלכה ענקית שמקדמת ומגינה על הנצרות, הממלכה הפרנקית, והיא לא הזמינה מהם אף נציג. צ'רלמיין סופר נעלב, ואמר שהאישה הזאת וכל האדמות שהיא מחזיקה בהן היא לא חברה שלו, ומכאן אמרתי, אנחנו יוצאים לדרך של הסיפורים שהופכים את צ'ארלס לאיש גדול ומפורסם, היא חתיכת דמות משמעותית. אגב, אם אתם חושבים, רגע, אופיר, אולי אנחנו רק שוביניסטים, אולי היא הייתה אישה יוצאת מן הכלל, למה בכלל לא אהבו אותה? תנו לי רק לספר לכם עובדה אחת שקראתי עליה. כשהבן שלה הגיע לגיל 18 והפך להיות קיסר, היא חשבה שהוא קיסר לפלף. אז היא נקרעה את העיניים שלו, ולקחה חזרה את כס המלכות. כי להרוג קיסר זה נגד החוק, אבל אם אתה מנקר את העיניים שלו, אז הוא לא יכול להיות שליט באופן תקין. אוקיי, סיפור ראשון. איירין מאתונה, קיסרית האימפריה הביזנטית, מחזיקה בחלקים נרחבים בדרום איטליה. דרום איטליה זה החלק האחרון שהאימפריה הרומית החזיקה בו, כאשר כל צפון איטליה נכבשה מזמן, כבר לפני כמה מאות שנים, על ידי ברברים גרמניים. במקרה הזה קוראים להם הלומברדים. לומברדיה, שעד היום זה חלק מהשמות של מחוזות צפון איטליה, הלומברדים מחזיקים בצפון איטליה באותה תקופה, הם מחזיקים בכל האזורים שקרובים לשוויץ, כל המילאן, הדברים האלה, יובנטוס. והם לא מחזיקים באזור של ממש רומא עצמה. רומא עצמה היא בבעלות האפיפיור. האפיפיור והאנשים שנמצאים מסביבו הם מדינה, הם נקראים מדינת האפיפיור, הם מדינה מאוד קטנה, מאוד ענייה ומאוד מסכנה. אין להם יותר מדי כוח אמיתי, ומי שאמור להגן עליהם מפני צרות זה האימפריה הרומאית המזרחית, הביזנטים, שמחזיקים בדרום איטליה. אבל הם מתחילים להפסיד. הביזנטים, תחת השלטון של אירנה מאתונה, מפסידים את מרכז איטליה בקרבות ממושכים. ולפתע, האפיפיור מוצא את עצמו מוקף משלושה צדדים על ידי גותים גרמניים. הוא נורא נורא נבהל, והוא לוקח את הרגליים ונוסע לצרפת, והוא בא לשרלמיין ואומר לו, תקשיב, שרלמיין, יכול להיות שכס האפיפיור הקדוש שיושב ברומא, העיר הנצחית, יגיע לסופו אם אתה לא תבוא ותגן עלינו. שרלמיין אומר שאם יש סיבה טובה שבשבילה הוא נולד, זה בשביל להגן על מנהיג העולם הנוצרי. הוא יוצא לפעולה מיתולוגית. היא הפכה למשהו שמדברים עליו בהיסטוריה כאירוע מאוד מאוד אייקוני, וזה החצייה, הם בעצם חוצים עם צבא, עם סוסים, עם חיל רגלים, עם שריון ועם כלי נשק, את האלפים. לא נשמע קל, והם גם עושים את זה בסתיו. למה הם עושים את זה בסתיו? כי זה מתי שהודיעו להם שיש בלאגן. זאת אומרת, הם לא עושים את זה בכיף שלהם ביוני. והנה כאן יש לנו איור גם מתקופת הרנסאנס שמתאר את הדבר הזה. צ'ארלס נראה רוכב על סוס ומצביע לעבר המטרה. ובעצם צ'ארלס מגיע לצפון איטליה, ללומברדיה, והוא רוכב ישירות לעיר הבירה של הלומברדים, שנקראת פאביה, ושם עליה מצור. הוא שם עליה מצור כל כך airtight, אין לאן ללכת, הוא בטוח לחלוטין בעמדה שלו, הוא יודע שהמקומיים בתוך חומות העיר שנצורים לא הולכים לשום מקום. הוא כל כך יושב בצ'יל, שהוא אומר לעצמו, בואנה, נגמר הסתיו, התחיל החורף, עוד שנייה קריסמס. והוא לא, הוא הולך לרומא, הוא הולך לרומא לעשות קריסמס עם האפיפיור, ובאפיפיור, ברגע הזה של הקריסמס, הוא אומר לו, שרלס, מלך הפרנקים, יש לי פה הסכם שהאפיפיור לפני 100 שנה חתם עם סבא של סבא שלך. אתה רוצה להסתכל עליו? הוא אומר לו, וואו, הסכם של סבא שלי חתם עם האפיפיור, תביא להסתכל. ומה כתוב שם? כתוב שהפרנקים מגנים על האפיפיור, זה תפקיד שלהם. צ'ארלס אומר, אני 100% איתך, והאפיפיור מתחיל להבין שהוא צריך להחליף. מה זה מתחיל להבין? בשיא ההבנה שהביזנטים
הרומאים המזרחים שיושבים בקונסטנטינופול, זה באיסטנבול, זה רחוק, זה בטורקיה, איך הם יגנו עליו ברומא? פעם הם היו שליטים של כל מרכז ודרום איטליה, אבל הם איבדו את רוב האדמות האלה. הוא מבין שהוא צריך לקחת בן ברית חדש, וזה הצרפתים. והצרפתים, לא רק שהם עד היום קתולים, מאוד, למרות שהיו מלא מהפכות בעולמות הנצרות, הם הופכים להיות מגני הנצרות המרכזיים כל ימי הביניים. הצרפתים, סתם, אני אתן לכם עכשיו תקציר, הצרפתים היו המרכזיים ששלחו אנשים למסעות הצלב, להחזיר את ירושלים לנצרות. הצרפתים היו מהמרכזיים ששלחו אבירים לכבוש בחזרה את ספרד, מהערבים. אמ, וגם כל הפרק הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. טוב, אז הוא עושה מצור, הוא נוסע לאפיפיור, האפיפיור מקבל אותו, שכחתי להחליף תמונה, הנה תמונה גם יחסית מהתקופה ההיא. האפיפיור מקבל את צ'ארלס, והוא אומר לו, אחי, בוא תסתכל על ההסכם הזה. צ'ארלס מביס, מביס, הוא לא מנצח, הוא מביס את הלומברדים, הגרמנים, הגותים, אין להם סיכוי נגד הצבא שלו, שהוא גם הרבה יותר מצויד, וגם פשוט יש לו יותר אנשים, והוא שולט ביותר נתיבים של לוגיסטיקה וכל זה. הוא מביס אותם, הוא משפיל אותם, הוא ממוסס את הממלכה שלהם, והוא מספח את ממלכת לומברדיה, לתוך הממלכה הפרנקית הרחבה והגדלה. יחד עם זאת, הוא חותך חתיכה לא קטנה, ואם אתם יכולים להסתכל על המפה הזאת, אתם מבינים, פה זה איטליה, פה נמצאת רומא, כן? והוא אומר לו, תקשיב, אתה מקבל את רומא, אתה מקבל קצת ליד רומא, ואז אתה מקבל קצת מצפון איטליה, ואני נותן לך חתיכה בתוך צרפת, זה אביניון, ואני נותן לך פה עוד שתי חתיכות, כל זה זה מדינת האפיפיור, באנגלית, The Papal State, Papal מלשון פופ. אז הסטייט הזה, המדינה בראשות האפיפיור, הופכת להיות אתם יודעים, כזה פירור של צ'יפס, לארץ ארץ, עם צבא, עם אדמות, עם מיסים, עם בלגן וזה. וזה ממש תקדים ענק, לא קרה דבר כזה לפני כן בעולם הנוצרי, ובכללי על ידי אף דת. זאת אומרת, אם אני מסתכל על אלים מקומיים בתקופה של האנושות המוקדמת, כמו מסופוטמיה, איזה מנהיג דת יהיה ארץ משל עצמו, זה לא דבר שאפשר לחשוב עליו. לכהנים בירושלים ולדוד היה חיבור מאוד מאוד חזק, אבל הכהן לא היה המלך, היה את דוד והוא היה המלך. יש לך פה אפיפיור והוא פיזית המלך, כאילו אנשים עושים מה שהוא אומר בצבא ובמיסוי ואתם יודעים, מה שמלכים עושים. אז זה תקדים וזה ימשיך ללוות אותנו בפרק. צ'ארלס חוזר הביתה לצרפת, מלא בגאווה ובתחושת שליחות ומשמעות, כאשר הוא מקבל דיווחים על הסקסונים הארורים. זוכרים את הסקסונים? דיברנו עליהם קצת מוקדם יותר, שהם הקימו גם את אנגליה, ובאופן כללי הסקסונים תמיד היה להם בלגן עם הפרנקים. קלוביס, שהתנצר והפך את הפרנקים לנוצרים, הוא עשה את זה כי הוא עמד להפסיד לסקסונים בקרב לפני 200 שנה. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על הסקסונים. הנה תמונה שעשיתי בצ'אט GPT, אני חושב שהיא יצאה ממש רלוונטית ומשקפת. זה תרבות שאנחנו יודעים עליה כמה דברים. קודם כל אין להם אבן בכלל, הם גרים ביערות של גרמניה, צפון אירופה. צפון אירופה זה מקום שיש בו הרבה מאוד יערות, ויחסית הרבה מאוד, בוא נקרא לזה, תנאים מאוד מאוד נוחים, אם אתה אוהב את החורף. הרבה פחות צריך כאילו לעשות חקלאות וזה, כי אם אתה פשוט צד, אז יש מלא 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 מה לצוד. זה לא עכשיו כמו בעיראק, אתם יודעים, שאנחנו אומרים בבל, אנחנו אומרים שומרים, אנחנו אומרים אשורים, כל החבר'ה האלה של העת העתיקה. פרסים, זה מקומות שאין בהם יותר מדי מה לצוד. אתה חייב לעשות חקלאות, אחרת אתה לא יכול לקיים חברה רצינית. בגרמניה יש מלא מה לצוד, כמה שאתה צריך. אז הם ממש ממש ציידים, ובעונת האביב ובקיץ, כשקל לטייל, הם בוזזים, עושים מלא בזיזות. בדרך כלל אצל הפרנקים. ובגלל זה הפרנקים שונאים אותם, ממש. והדת שלהם היא, כפי שהסברתי, דת מבוזרת. זה אומר שהיא לא דת ריכוזית, אין להם אפיפיור, אין להם ספר, אין להם... הם לא כולם צריכים לעשות איזשהו משהו כזה כמו ברית מילה. הדת שלהם היא יותר כמו, הייתי קורא לה חוויה רוחנית, מקורית וראשונית. הם מתחברים ללא נודע, הם מתחברים לכוחות הטבע הגדולים שנמצאים מסביבם, והדבר שהכי נפוץ לדבר עליו, שוב, הם לא כתבו, אין לנו טקסטים שהם השאירו. כל ההיסטוריה שאני מספר לכם עליהם, זה מה שאמרו אנשים ששונאים אותם, השפילו אותם, וניסו למחוק את התרבות שלהם. זאת אומרת שכל מה שאני יודע עליהם, נכתב על ידי שונאיהם הגדולים. אבל אתה מפרש את הטקסטים, ואתה קורא אותם בצורה ביקורתית, ואתה מוציא מזה את מה שנראה רלוונטי. הם היו סוגדים לעצים ספציפיים. הם היו מוצאים כמו באבטר, עץ שהוא נורא נורא גדול, ומתחברים אליו עם הזנב, עם ה-USB, והם היו עושים סביב העצים האלה הרבה פעמים את הטקסים של היום הכי ארוך בשנה, היום הכי קצר בשנה, מוות של בן אדם נורא נורא חשוב, והתרבות שלהם, שבה הכל היה עשוי מעץ,
כל הבתים שלהם היו עשויים מעץ, הבית הגדול של המלך או הנסיך או הדיקן, איך שלא תקראו לזה, שניהל את האזור שהם חיו בו, היה מה שנקרא Great Hall, שזה אומר אולם גדול, זה פשוט היה בית מאוד גדול מעץ. שהמטרה של ה-Great Hall זה שיהיה אפשר לקבל בו איכרים ותושבים, כי מה שהם היו עושים זה שהם היו באים אליו להגיד לו, אתה שומע, אדוני יער הגדול, יש לנו בעיה עם הכבשים, יש לנו בעיה עם האדמות, יש לנו בעיה עם זה, יש לנו סכסוך, והיה צריך לפתור את זה, זה כמו שופט, אבל אין ספר חוקים. זה מה שהוא עושה, מה שהוא חושב שנכון. זאת אומרת שספר החוקים זה ההיגיון האישי שלו. שוב, חברה הרבה פחות מאורגנת, כפי שכבר אמרתי כמה פעמים. אז הוא היה עושה את זה באולם גדול שבנוי כולו מעץ, אוקיי? והנה עשיתי גם עוד תמונה כאן בצ'אט GPT, ששוב, אני נורא מרוצה מהרעיון שלה. כולם נמצאים סביב העץ, דווקא בשעת לילה. העץ נמצא בשיא פריחה, יש פה גם כמה אנשים שבנו עליו בית עץ. וזה באמת אמור לשקף לנו, ממה שאני קראתי ומה שאני הבנתי ומה שאני קצת מדמיין גם, את אורח החיים הפולחני שלהם. פולחן שהוא בסופו של דבר מאוד קהילתי, הוא הרבה פחות ריכוזי, והוא גם הרבה פחות מבוסס על מוסר, אלא יותר על עוצמה. הרעיון של לקבל כוח מהטבע, להיות חלק מהכוח של הטבע. שתי השמות שאנחנו מכירים לפולחן של החבר'ה שמשוייך אליהם זה פגאני ואנימיסטי. אנימיסטי זה משהו שאני מאוד אוהב, וזה בעצם הרעיון של לקוחות בטבע וספציפית לחיות, animals, אנימיזם. יש כוחות מאוד חזקים שאנחנו יכולים להתחבר אליהם ולקחת אותם ובעצם לקבל מהם. ובגלל זה חלק מאותם אנשים שהיו נלחמים, אם הם היו לצורך העניין הורגים זאב או אריה או חיה מפחידה, הם היו לובשים, אתם יודעים, את הקרניים, את הפרווה וכולי, בשביל לקבל את הכוחות של הזאב. זה לא בגלל כהוכחה, כאילו זה לא בקטע כזה של אני הרגתי זאב ועכשיו אני אלבש אותו כדי להוכיח לאנשים שאני גבר. זה יותר כזה כמו אני הרגתי זאב ואני מאוד מחבק את הזאב. אני חושב שהוא בעצמו גבר, ובגלל זה אני רוצה ללבוש את החלקים של הגבייה של הזאב כדי לקבל את הכוח שלו. צ'ארלס מאוד לא אהב את האנשים האלה, הם כל הזמן היו עושים עליו בזיזות, והם היו באופן ספציפי מתנגדים, והם כאילו היו מבטיחים לו שהם הולכים להתנצר, כל פעם הוא היה מגיע עם צבא, משפיל אותם, הורג אותם וזה, אז הם אומרים לו אל תדאג, אל תדאג, אל תדאג, אבא, צ'יל, אנחנו נתנצר. ואז הוא היה חוזר אחרי שנה, אף אחד לא התנצר. אז באירוע הסופי, שוב, הייתי יכול לעשות על כל אחד מהעימותים האלה פרק בפני עצמו, אבל זה לא היה מעניין. אז על העימות עם הסקסונים, אני מביא לכם את הפיק, אוקיי? בן צ'ארלס. הוא מגיע לאתר שנקרא אירמינסול. אירמינסול זה אתר שהוא בגדול פנטזיה כזה של רוחניקים, על מה היה לפני שהמציאו את הדתות המונותאיסטיות. זה עץ ענק שסוגדים לו ומשוייך עליו כוחות מיסטיים. וצ'ארלס מבין שהוא לא יכול להילחם בסקסונים בצורה רגילה. כלומר, הוא לא יכול לבוא ולכבוש יישוב אחר יישוב, ובסופו של דבר לקחת מהם את הממלכה, כמו שהוא עשה עם הלומברדים, נכון? לפני רגע היינו בצפון איטליה, הוא הגיע לפאביה, עיר הבירה של הלומברדים, הוא השאיר אותה במצור, הוא הלך לאפיפיור, הוא חזר, והוא סיפח את הממלכה שלהם אליו. אין פה בכלל אפשרות כזאת, איזה ממלכה? אין להם יישובים, אין להם חומות. אין להם אבן, תחשבו כאילו חברה שלא משתמשת באבן לבנייה בכלל. אז הם כל הזמן עושים יישובים כאלה שכאילו מקסימום תשרוף, נקים עוד אחד במקום אחר. והוא אומר לעצמו, מה אני יכול לקחת מהם בשביל לסרס אותם? ואז הוא שומע על אירמינסול, והוא מיד מתביית, הוא לוקח לשם את הכוחות שלו, ושימו לב לשתי איורים, לא מצ'אט GPT, שתיהם מצאתי בגוגל אימג'ס, במיוחד האיור בצד ימין, שממש רואים כאן עץ שכבר הוא ערום, וכרתו ממנו הרבה חלקים, ויש כאן אנשים שמחזיקים בצלב, עם צ'ארלס, כורתים את העץ, וברקע, או יותר נכון בפרונט של התמונה, אנחנו רואים כאן אסירים סקסונים, כולל אימא שאומרת לילד שלה אל תסתכל, וגבר ששוכב, שקורע על ברכיו עם ידיו כפותות מאחורי הגב. אני חושב שהתמונה הזאת מספרת הרבה ממה שאני קראתי בוויקיפדיה. צ'ארלס היה אכזרי בצורה בלתי רגילה לסקסונים. למה? כי הוא ראה שהם לא מוכנים להתנצר בדרכי הסבר, הם לא מוכנים להתנצר, מה שנקרא, על צד ההיגיון. חבר'ה, ישו הבן של אלוהים, מה אתם לא מבינים? הם לא מבינים. ובאחת הפעמים לפני האירוע הזה, זה מדובר בתיעוד משתי שפות שונות, בשתי עמים שונים. צ'ארלס, שניצח באחד הקרבות, לקח 4,500 אסירים, ולאחר שהוא גילה שהאויב בגד בו ולא באמת התנצר, הוא הוציא להורג את כל האסירים. מעשה מאוד לא נוצרי, נגד המוסר שהוא כל כך מטיף לו,
ושזעזע את העולם באותה תקופה. גם אם אתם חושבים שפעם היה אולי פחות מתורבת, whatever, זה אירוע שיש סיבה שהוא כתוב, כי רוב האנשים שכתבו על צ'ארלס היו אנשים שעבדו אצלו. אז אם אנחנו יודעים שזה קרה, זה כנראה שזה אומר שזה היה אירוע ממש וואו. אז הוא מוציא להורג 4,500 אסירים, הוא מגיע לעיר מינסול, אתר העץ היוצא דופן הזה, וכורת אותו. ואז מה הוא עושה? מקים עליו כנסייה. איפה שהיה העץ. וזה אחד מנקודות המפנה, שבו מתחיל להיעלם הכוח שהסקסונים מקבלים. צ'ארלס מצליח בתוכנית שלו, תאהבו אותה או לא, ואחרי כמה שנים בודדות, הסקסונים הופכים לבעיה מן העבר. אחרי 250 שנה שהם בקרבות כל הזמן עם הפרנקים, הם די מתייאשים. ואגב, אתם יודעים מה קורה? זה נורא מעניין. אני לא הייתי אמור לדבר על זה בפרק הזה, כי זה לא קשור באופן ישיר, אבל צ'ארלס, בואו נסתכל רגע עוד פעם, צ'ארלס הוא מגיע מפה, מי שמסתכל בסרט, ומי שמאזין בפודקאסט, צ'ארלס מגיע מצרפת, הולנד, בלגיה וחלקים מגרמניה, ודוחף צפונית, צפונית, צפונית בגרמניה. מי ששוב רק מאזין ומכיר מהמפות, דנמרק זה צ'ופצ'יק שהוא בצפון גרמניה. אז הוא דוחף את הברברים האלה, העמים הגרמניים האלה, הוא דוחף אותם לדנמרק, שזה בקצה. ובדנמרק אין הרבה מאוד שטחים לצוד בהם, כמו שהם היו רגילים לפני כן, והם מגיעים למצב שיש להם משבר רעב. חלקם מתחילים לנדוד צפונה לנורווגיה ושוודיה, והרבה מאוד מהם הופכים לוויקינגים. למה הם הופכים לוויקינגים? בגלל שאין להם יותר מה לאכול, ואין להם איך לחיות בצורה שמכבדת אותם. והם הובסו והושפלו, וחלקים מאותם חברה שמפתחים את הסירות האלה, שמצליחות להגיע לאנגליה, ואתם יודעים מה האתר הידוע, הראשון, המפורסם, המיתולוגי, של הרייד הוויקינגי הראשון? כנסייה. כן? אז הרבה מאוד מהרעיון של הוויקינגים בתפיסה של מה שאני מצליח לקרוא, זה להחזיר להם, זה ריטליאשן, כי הנוצרים באו והשפילו והרסו להם את כל החברה. קרמה, ביץ'. אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר על אירוע שקרה בספרד, אירוע שאני אדבר עליו ממש ממש בקצרה. אז כאן הבאתי מם שנורא מצחיק אותי, גות' גרלפרנד, ריל גות' וויזיגות'. אז הוויזיגות' זה בעצם גותי שנמצא במערב, הוא חי בספרד, והוא הובס והואף על ידי הערבים. הערבים כבשו את ספרד לחלוטין. צ'ארלס שולח את בנו, כן? זה סיפור שקורה בתקופת חייו של צ'ארלס, אבל זה לא סיפור ראשי של צ'ארלס עצמו, כי הוא שולח את הילד שלו, אבל עדיין, הוא שולח את הבן שלו עם אחד מהצבאות המרכזיים שלו, והוא אומר לו, תקשיב, אני לא מוכן יותר שישב לי על הגבול חבורה של המוסלמים האלה, שהם כאילו מפחידים אותי באמת, כי הם לא סתם עם גרמני ברברי, יש להם תרבות שלמה ויש להם סיפור שלם, למה מוחמד ואללה זה הדרך הנכונה, ונורא מפחיד אותי. אני רוצה שתיצור אזור חיץ בין הממלכה הפרנקית, דרום צרפת, לבין ספרד. אז הם הולכים, והם כובשים את ברצלונה, ואת כל האזור שמסביבה, והבן של צ'ארלס, שמוביל את הצעדה הזאת וכובש את ברצלונה, נחשב לאחד מאבות האומה הקטלונית. תראו כמה דברים אנחנו מקימים, אמרתי, אנחנו בפרק של מקימים, אנחנו מקימים את צרפת, אנחנו מקימים ויקינגים, אנחנו מקימים את המדינה של האפיפיור, ועכשיו אנחנו גם מקימים את העם הקטלוני, ש-forever יישאר מצד אחד ספרדי, מצד שני אל תקרא להם ספרדי אם אתה לא רוצה לקבל אחת לראש. מגניב. צ'ארלס, רגע, בוא נשאר רגע על המפה הזאת. זה מפה, שוב, למי שצופה, למי שמאזין, זה מפה שמתארת את כל הכיבושים שקרו בתקופת אבות אבותיו של צ'ארלס, וצ'ארלס הגדול בעצמו. הממלכה הפרנקית בשלב הזה הופכת להיות כל מערב אירופה. כאילו, חוץ מספרד ופורטוגל, יש להם כאילו את צפון איטליה, שווייץ, גרמניה, צרפת, בלגיה, הולנד, חלק מאוסטריה, חלק משמעותי מאוסטריה, כאילו זה ממש ממלכה עצומה, אוקיי? וצ'ארלס נמצא בשיא כוחו. ואז מה קורה? עוד פעם יש בעיה. הפעם, לאפיפיור, אין לו שכנים אויבים גותים ברברים כאלה, יש לו אויבים פוליטיים, אוקיי? להיבחר לאפיפיור זה בבחירות, זה מבין משפחות אצולה נבחרות, שולחים את המועמד שלך ללהיות אפיפיור, ובסופו של דבר האפיפיור נבחר. יש אפיפיור חדש, והוא ממש לא פופולרי, ומנסים לעקור את העיניים שלו.
מגיעים אנשים ומנסים לעקור לו את העיניים, והוא הודף אותם, ואז הוא נמלט, והוא, כמו בתחילת הפרק, נוסע לצרפת, ואומר לו, צ'ארלס, תציל אותי. צ'ארלס נוסע שוב לרומא, אבל הפעם יש לו מטרה חדשה בראש. אחרי שכבש את פאקינג כל העולם, הוא מגיע לרומא, הוא מצהיר לכולם שהוא המגן האישי של האפיפיור, ושמישהו מתעסק עם האפיפיור, מתעסק עם צ'ארלס, לא כדאי. אבל הוא גם עושה משהו שהופך להיות היסטוריה. צ'ארלס, בדיוק בשנת 800 לספירה, מוכתר על ידי האפיפיור כקיסר הרומי. עכשיו, מה המשמעות של זה? בואו נדבר על זה רגע. היה קיסר רומי ברומא, עד 400 ומשהו לספירה. העיפו אותו. This is like 400 years ago. זה לא קשור לכלום, אוקיי? הבן אדם מגיע לרומא, אחרי שהוא כבש בשם הנצרות שטחים ענקיים, כינן מחדש בהרבה מובנים את החוק הרומאי עם בתי המשפט ולא מה שמתאים לאותו אדון מקומי, והגן על האפיפיור מספר פעמים. ובמקביל, אני מקווה שאתם זוכרים, השקעתי בזה כמה דקות, האימפריה הרומאית המזרחית, a.k.a. ביזנטית, מובלת על ידי אישה. לא סתם אישה, אישה שלא הזמינה את האפיפיור ואת צ'ארלס לכנס הנוצרי שלה. זה לא לעניין. אז מה קורה? הם מחליטים לקרות יד ולהפוך את מערב אירופה לקבוצה נוצרית משל עצמה. הם לא יכולים יותר להסתמך על קיסרית שיושבת באיסטנבול, זה נורא רחוק בקונסטנטינופול. אז הוא מכתיר אותו להיות, לא סתם קיסר רומי, הוא מכתיר אותו להיות קיסר הרומי הקדוש. באנגלית, The Holy Roman Emperor. והמשרה הזאת, התפקיד הזה, הטייטל הזה, ישרוד 1000 שנה מהרגע הזה, ואגב, מי שיהיה המסמר האחרון בארון הזה הוא דווקא נפוליאון. נפוליאון כובש איזושהי מדינה שנקראת האימפריה הרומאית הקדושה, ומסיים את הטייטל הזה. אבל זה טייטל שמתחיל ב-800 לספירה, והוא יישאר 1000 שנה. הטייטל הזה, המשמעות שלו מבחינה סמלית, זה אתה מגן הנצרות במערב אירופה. יש את האפיפיור, שהוא המנהיג הרוחני, ואתה המנהיג הצבאי. אתה הדוד והוא הכהן. ושרלמיין מקבל, צ'ארלס מקבל את הכבוד הזה, והמשמעות של זה זה שלא רק שהוא הצליח לאחד את מערב אירופה תחת דגל של הנצרות, אתם יודעים, אחרי שצ'ארלס מת, לא כל האדמות האלה נשארות אותה ארץ, צרפת הופכת לצרפת, גרמניה הופכת לגרמניה, אוסטריה, שווייץ, הולנד, בלגיה, כל המקומות האלה הם מקבלים, איטליה הופכת לאיטליה בסוף. כל המקומות האלה לא יישארו חלק מאותה אימפריה. אבל יש ארץ אחת שנקראת האימפריה הרומאית הקדושה, שזה שם נורא מבלבל, כי זה לא קורה באיטליה, זה גם לא קשור לעיר רומא, זה קורה בגרמניה. Holy Roman Empire, זה בגדול גרמניה לפני שהייתה גרמניה, והמנהיג שלהם הוא הקיסר הרומאי הקדוש, the Holy Roman Emperor, הקיסר לפי התואר שצ'ארלס מקבל פה. זה כאילו רגע של לפני ואחרי, אוקיי? אם יש לכם את העת הקלאסית, אלכסנדר מוקדון כובש את כל העולם, מת, האימפריה שלו מתפרקת ב5 דקות, באים הרומאים כובשים מחדש את כל מה שאלכסנדר מוקדון כבש כמעט, ומקימים אימפריה סופר יציבה 800 שנה. אבל אז הם קורסים, ונגמרת העת הקלאסית, ואתה נכנס למעין תוהו ובוהו כאוטי כזה של תחילת ימי הביניים, פה, ב-800 לספירה, צ'ארלס מסיים את כיבושיו הסופר מרשימים, ממסד את הנצרות ככוח המוביל במערב אירופה, מקבל את הטייטל הזה, אתה עושה סוויץ' בדיסקט של איזה תקופה, ואתה נכנס ל-high middle ages. זה כבר middle ages, אתם יודעים, מנזרים, מכירים את התספורת של כאילו יש את הנזיר הזה ויש לו את הקרחת באמצע, זה התקופה הזאת, אוקיי? זה לא 600 לספירה, זה לא 500 לספירה, זה 800 והלאה. כל הקטע הזה של הימי הביניים שאתם חושבים עליהם, שיש לכם אותם בראש. כן, וכאן שמתי עוד תמונה של האדמות שהוא בעצם מעניק באופן רשמי לאפיפיור, והופך אותו לראש מדינה בפני עצמו. יש לי כאן אפילוג, אנחנו ממש בסיום הפרק. אני רוצה לספר לכם על משהו, כי גם זה קדימון לפרקים הבאים שאנחנו נעשה, וזה גם פשוט מעניין כסוף לפרק הזה. האימפריה שצ'ארלס מקים לא תישאר הרבה שנים מאוחדת. הוא ימות, האדמות שלו יתחלקו בין 3 בניו, ומשם הסיפור ממשיך להתערבל, אבל אם יש שם אימפקט שאי אפשר בכלל להתווכח עליו, זה מה שצ'ארלס עשה לכנסייה הנוצרית הקתולית.
לפני שצ'ארלס מגיע, האפיפיור הוא באמת, אני אגיד לכם את האמת, הוא אפילו לא כזה בן אדם חשוב. אם שמתם לב, שתי הכנסים הנוצרים הכי דרמטיים והכי חשובים בהיסטוריה של הנצרות, בכלל קורים בטורקיה, בקונסטנטינופול. הם קורים בביזנטים. זה לא קשור בכלל לאפיפיור ברומא. איפה שהאפיפיור ברומא הופך להיות בן אדם סופר חשוב, זה בשנת 800 לספירה, כי הוא בידיים שלו שם את הכתר על ראשו של צ'ארלס. צ'ארלס מקבל הכרה מטורפת, הוא מקבל לגיטימיות, ויחד עם זאת הוא גם כבש את כל העולם, הוא לא כל כך צריך את ההכרה ואת הלגיטימיות. מי שיגיעו אחריו, 900 לספירה, 1000 לספירה, 1100 לספירה, 1200 לספירה, תמיד ירצו שהאפיפיור יניח להם כתר על הראש. אולי הם לא כבשו את כל העולם, אולי הלגיטימיות שלהם לא כזאת גבוהה. אז המשמעות היא שהאפיפיור הופך לקינגמייקר, ממש. ואיך אתה מקבל מהאפיפיור את הזכות להיות מלך הנסיך, הדוכס של האזור שלך? אתה עושה תרומות לכנסייה של אדמות. והכנסייה מקבלת, כנסייה הקתולית ברומא, מקבלת תרומות של עוד ועוד אדמות ברחבי אירופה. היא בונה עליהם גם מנזרים וגם כנסיות, אבל לפעמים היא פשוט אוספת מהם מיסים. כי לפעמים זה אדמה חקלאית, ופשוט הם הופכים הבעל הבית, הם אוספים משם מיסים. ולאט לאט הם הופכים להיות הגוף הכי עשיר והכי משמעותי בכל מערב אירופה. והוותיקן המהודר עם הזהב, עם המיכאלנג'לו, עם הקפלה הסיסטינית, עם הקוד דה וינצ'י, צופן דה וינצ'י, זה הכל תוצאה של זה. הכל תוצאה של הכסף הפסיכי שהם עושים. ומאיפה כל הכסף הזה מגיע? כי הם מוכרים טייטלים. הם נותנים לאנשים את התואר קיסר, הם נותנים לאנשים את התואר מלך, ומי ראוי יותר לקבל תואר מאשר מהאפיפיור בעולם שנשלט על ידי הנצרות. אז צ'ארלס מקים, או מוציא לדרך, את ימי הביניים שהכנסייה, לפי הרבה מאוד ממה שאנחנו יודעים עליה, שלטה בתקופה הזאת. ומי שלא היה בצד של הכנסייה, כנראה היה בדרך החוצה במערב אירופה. זהו, תודה רבה שראיתם איתי את הפרק הזה. אני מקווה שאתם נהנתם מהמיקרופון החדש שקניתי, ובכלל מהדברים הקטנים שאני עושה כדי לשפר את הפרקים. ונתראה בפרק הבא, פרק שלישי, מקימים, על האנשים שמקימים את איטליה. מדינת איטליה, שלא הייתה קיימת עד 1800 תאמינו או לא. יאללה ביי.